העניין באמת שנשים יותר כאילו מצד אחד נאמנות יותר לעצמם ולאחרים, יש יותר, לא יודעת אם לקרוא לזה אינטגריטי פנימי, אבל יש יותר בכיוון הזה. רשות. כן, הוא יש לו רשות. וכן, ולגברים יש את היותר ביטחון ואת התעוזה הזאת. כי הם נולדו, זה גנטי, זה בגנום, הם נולדו למלוכה, תחשבי, מגיל מאוד צעיר, גבר יכול להיות מה שהוא רוצה, איך שהוא רוצה. אנחנו יכולנו להיות עורכות דין פחות מ100 שנה, ב-1950 אפשר להתחיל לתפוס פה עוד מקצוע. זכות ההצבעה. זכות ההצבעה, כל, אתה יודעת, כל הדיכוי הזה, וגם היום חלקים שלמים בעולם, נשים עדיין אין להם זכויות, ומעמדם הוא פחות לפעמים מהכלב של השכן, כאילו. יש פה חברות בארץ פה גם, שהן חברות סגורות שנשים יש פה חברות של כתות. לא יכולות להיות, לא יכולות להיבחר, לא יכולות לשבת ביחד רשימות בכנסת. זה נכון, רשימות בכנסת, לא יכולה לשבת ביחד באוטובוס, כל מיני תפיסות עדיין מנסים כל הזמן לדכא את היכולת הנשית ואת הנשים.